אקטואלית לימים האלה. כדאי מאוד לעיין טוב בטבלה, לא ככה לעבור עליה, מי שרוצה ללמוד, כן? זה המטרה של התורה, המטרה של התורה היא ללמוד, כן, אשר ללמוד את הדברים. ונתבונן טוב טוב, בגלל שזו דוגמה קלאסית של טבלה קודים, אבל גם מדעית. מדוע? יש ויש כללים בטבלאות שהתקבלו, דרך אגב, הנושא של קודים בתורה התקבל מדעית, ידוע, פורסם, אבל צריך תנאים, צריך מינימלי, צריך פגישות הכי טובות, כמעט בשבילנו, בשביל אלה שלהם הקודים זה חלק מהתורה, כמו שידוע, אומרים כל הגדולים, רב שמוזון אורבך, רב שמוזון פישר, רבינו בכיה השתמש בזה, זה אחד מהדרכים של לימוד תורה, כן, קודם בתורה. רב משה קדבר מביא את זה בשער צירוף, אבולעפיה, הרוכיח על התורה, זה לימוד תורה גם, כמובן, ככה שחוץ מהכימטיה או הסטטיסטיקה, כן, התנאים למדע, מה שהמדע דורש, אז יש גם בשבילנו שזה המיקום הנכון ביותר, כפי שנראה מה שמופיע פה. אם כן, דבר ראשון, הבניין של הטבלה, איפה מופיע, שזה בעצמו גם מאוד מעניין, שזה מופיע בספר דברים, איזה דברים, וידוע, מה שאומר הגאון מווילנה, שהספר דברים, משנה תורה, בעצם הוא כנגד האלף שלנו, אומר, והרבה דברים שקורים בעולם, זה בספר הזה, מאוד מעניין. אם כן, לכבוד יום ירושלים, חיפשנו את ירושלים כמובן, לישראל, וזה מה שמצאנו, כן? אם כן, מה שאתם רואים פה, הופעה של ירושלים, ומראים פה ירושלים, ירושלים, כן, לישראל, ואפילו לא לישמעאל, לפלאים עד כדי כך, אבל ישמעאל טוענים שמגיע להם הארץ, הם צאצאי אברהם, הם שומרים את הברית, בשבילה זה מספיק כנראה, בלי פריאה, בלי הטפת הברית, ידוע, אם זה איך, זה עזור מפורסם שהמלאך של ישמעאל, אומר לקדוש ברוך הוא, מגיע לי גם את ארץ ישראל, אני עושה ברית, כן, ידוע הם עושים, כן, אבל רק מורידים את העורלה, וגם מתפללים, אפילו 5 פעמים ביום, ממש כמו ביום כיפור, אמונה, בלא עין הרע, מוסרים את הנשף, את הנפש, שהידים בשביל מטרה שמאמינים שזה מתאים לקוראן, כמו שהקוראן אומר, שמי ש גזל את ישראל, ככה הם אומרים, ישראל גזלו להם את הארץ שלהם, ומי שגוזל, מגיע לו מיטה, לא, ננוח, וזה מה שהם עושים, החמאס, כמובן, זה ראינו, מה שקרה בשביל אוקטובר, נו, הם מאמינים שזה הלכה, וככה צריך לעשות, לרצוח, להרוג, לעשות כל מה שהם עושים, לא עלינו. אז זה המלאך טוען, כן? הקדוש ברוך הוא עונה לו, זה מפורסם, הוא אומר להם, יפה, מה שאתם עושים נחמד באמת, אבל זה יבש, אין קדושה, אין הטפת ברית, אין פריאה, זה יבש, יהיה לכם תארת ישראל שהיא יבשה, שעדיין ישראל לא יחזרו, ברגע שיחזרו, כמובן שישמעו את התורה והמצוות, אבל בשביל זה אם בחוקותיי תלכו, גם צריך את התנאה הזה כמובן, כן? שמיעת החוקות והתורה, משפט השבת, לזכות בישראל, אבל זה הזמן, זהו. מאוד מעניין, הספר שלי, תאריכי גאולה, הבאתי חשבון מאוד מעניין של ישמעאל שמתיך, זה הגימטריה של השנים שאלו, עד 6 ימים. טוב, ספר מעניין, כדאי לקרוא אותו. גם יצא באנגלית, Time of Redemption, בעברית. בכל זאת, מה
מופיע בטבלה הזאת. אם כן, אתם רואים פה מופיע ירושלים עלה, כן, לא ירושלם, ירושלים עלה, לישראל, לא ישמעאל. וכמובן החשוב ביותר, שזה למחכים, מחכים למשיח, לזכות למשיח, נו. וצריך לזה מה שכתוב, שעד שיבוא המשיח, ישמעאל לא ייתן לנו שקט. מאוד מפורסם, זה בעל הטורים שמביא את הסמיכות של פרשת תולדות, כל מה שהוא מביא שם, הוא אומר, כתוב שם על ישמעאל, על כל פני אחיו נפל, שישראל נפל, זה הם שכנו, גרו, ואומר בעל הטורים, מה זה נפל? אז הוא אומר, הסמיכות של נפל, שזה האות המילה האחרונה של הפרשה, נפל, ולתולדות יצחק, הוא אומר, מרמז לנו שכשישמעאל ייפול באחרית הימים, יהיה לנו את משיח, ניסה יצחק. נו, צריך לחכות שישמעאל ייפול, איך ייפול, מי יפיל אותו? מנסים להפיל אותו, את חמאס וזהו, כעבודה שלא יצטרכו כל כך. כל זאת, ישמעאל יש לו אמונה, וכל הישמעאלים, הערבים כולם, תמכו בחמאס, אף אחד לא אמר שחמאס לא התנהג יפה, כלומר שהם קיבלו את זה, שככה צריך להיות, לרצוח, להרוג יהודים, נו, אז מה חושבים, יגמרו את החמאס, אז יהיה חמאס אחר, לא יהיה סוף, בגלל שכולם תומכים בו, זה לא שטיות, נפל, מטר יפול, כשנעשה תשובה, אבל זה ישמעאל, זה המטרה שלו, להביא את ישראל למצב נורא של צרות, וישראל ישמע, יתפלל, וישמע כאל נקתם, כמו שאומרים, זה אומר פרקי דרבליאזר, לפני יותר מ-2000 שנה, שזה יהיה המצב שיש לנו היום, ועוד יותר מזה, כתוב הגמרא אומרת, אם ישראל לא עושים תשובה, לרצון מעמיד על המלך קשה כאמן, גמרן גוזר להשמיד אותם כמו עמד בפורים, כל מה שיש לנו היום המענה היא הכל יש לנו, יש לנו כל מה שקורה בחדשות, אפשר לראות בקודם בתורה, הנה מה קורה שם בצפון. גמרן בנסכת סוטה יש ב-49 דפים לכן מנהג ללמוד אתם ב-49 ימי העומר, והדף האחרון, דף ממתת עמוד ב', כל החדשות, חוצפה בארץ, יוקר יאמיר, דברים יוקרים יהיו מאוד ביוקר, ירי חטי מסו, ירי חטי אנשים חרדים מעשים בהם, הכל כתוב, הכל מה שקורה, אבל המעניין ביותר, מה שכתוב שם, זה חדשות, אם זה ימי הנתב יהודה, זה הגמרא מה היא אומרת, דור שבן דוד בא, הגליל נחרב, כן? השריפות האלה מחריבות הרבה, לא רק בתים, ממש שטחים, יערות עצומים, כן? הגולן, כתוב הגבלן, אבל זה הגולן יש מה, כלומר יש ממה, אנשים יעזבו, מה שקורה היום. אבל יותר מזה, הגמרא, תלכו ממקום למקום את הגמרא ולא יוחננו. כל מה שקורה, הכל כתוב בתורה, לא יומן. אז כדאי לשמור את התורה. אם כן, מה התורה אומרת לנו פה? אם כן, אמרנו, זה טבלה מעניינת, סבר דברים. 12 פרקים למעשה, אתם רואים, מיוד עד כף בית. מה שעוד מעניין בטבלה זה דבר שיש בו המון יסודות ואמונה. טוב, מי שיש לו סבלנות קצת, ראה את הקודם שלנו, הבאנו, כמה פעמים ראינו לימוד עצום במספר האותיות של הדילוג, שזה מופיע תמיד פה למעלה. אתם רואים פה 603, כלומר, מאות לאות, הנה, אליהו, אליהו שבועי משיח, מ-א' ל-למד, 603 אותיות, למד ליוד, 603, יוד ו-א', גם שיש מה זה שם. לבב גם, מעניין. כלומר, הבסיס של הטבלאות פה הוא 603.
מה זה 683? כתוב בספרים. בני ישראל. תעשו גימטריה של בני ישראל, בני 62, ישראל 541, ביחד 63, בני ישראל. תוסיף 10 ספירות, שזה השורש של בני ישראל, זה התורה, כן? תרי"ג מצוות, זה הבסיס והקיום של עם ישראל, המצוות, לא יאומן. אם כן, זה הבסיס של הטבלה. עכשיו, מה יש בה בטבלה? מה עושה אותה משמעותית? דבר ראשון, מופיע פה ירושלים לישראל, כן? ירושלים לישראל ולא ישמעאל. פשוט לא יאומן. מה זה פגישה טובה של ירושלים לישראל? אם גם לא ישמעאל, גם זה יסוד גדול בטבלה על פי המדע. יחד עם זה, יש לכם פה את המצב של ישראל עכשיו, מצב של מלחמה, לא ספק. ומה עוד יש לנו פה? כלומר, יש לנו את חג השבועות, שבועות, שבעה שבועות תספור לך, וספרת שבעה שבועות ועשית חג שבועות להשם אלוקיך, חג שבועות. הפגישה של מה שאנחנו רואים פה לכבוד יום ירושלים, כשקיבלנו את ירושלים בחזרה, אנחנו כאן, זה היסוד של ירושלים לישראל. מתי קיבלנו אותה? קיבלנו אותה ביום הראשון של השבוע השביעי של העומר, שזה ספירת מלכות, והיום הראשון זה חסד של מלכות. כלומר, התאריך יום ירושלים, כ"ח אייר, וגם זה יודע, ירצה של שמואל, שהמליך את דוד, ואחרי זה יש לנו את היום הראשון של השבוע, זה ספירת חסד, והשבוע הוא מלכות. ככה יש לנו פה תאריך מעניין, כף, חטא, כוח וחסד מלכות, גימת ירושלים, פילי פלאים. היום שקיבלנו את ירושלים בחזרה, כן? זה היה בכף חטא אייר, 28, בספירת חסד, קיבלנו אותה בחסד, שרינו בדין לקבל את ירושלים, צריך לשמור את השבת, צריך לשמור את המצוות, אבל חסד, הקדוש ברוך הוא כבר רחם עלינו. כן, אוקיי, יש לכם, אשר תיקחו את ירושלים, חסד, אבל קצת לא פשוט, בגלל שעכשיו הקוראים כבר יש מדינות שמכירות במדינה פלסטינאית, עוד מעט האום יחליט ש 67, כן, נו, מה עם ירושלים? טוב, השם יעזור, אתה הוא יעזור, שנעשה תשובה, שימור את התורה. אם כן, אז מה עושה פה את, את הטבלה המדהימה ביותר? דבר ראשון שיש בה המיקום, כן? ובדיוק הפגישות האקטואלית של ירושלים לישראל ולא לישמעאל, המצב היום, וגם בתשפ"ד, זה דילוג די גדול, תשפ"ד, ושמירת המצוות זה היסוד הגדול לישראל, שיקבלו את הארץ, יזכו למשיח אליהו, וזה הכותרת של הטבלה הזאת. ואהבת את השם אלוקיך, ושמרת משמרתו, וחוקותיו, ומשפטיו, ומצוותיו כל הימים, כן? כל הגדרים של רבנן צריך לשמור, כל החוקים, אפילו שלא מבינים, גם המשפטים והמצוות, כן? כל אלה פרטים במצוות שצריך לשמור אותם, שלמותם. ואז, אם תשמור את המצוות, אז יהיה לכם משיח, זאת אומרת שהמשיח בא מתוך הזה, משיח. ויש לנו משיח עוד פעם, משיח בן יוסף, משיח בן דוד, וגם משיח בבחינת כורש, ידוע כורש נקרא משיח, השם גשו, הכיר בישראל, כן? ועזר להם להתנחל. אני אשר הרב קוק המקובל אמר ש לטראמפ היו אותם באמת יצדות, כלומר גם
העריך את ישראל, כן, האמין בתנך, בנבואות על שישראל ישובו בחזרה. טוב, רק הדמוקרטים, דמוקרטים, גמרת השטן, השמאלנים, תלכלו את הכל. ללא ספק אם דונלד טראמפ היה ממשיך, וההסכם אברהם היה ממשיך ללא ספק, העולם היה נראה אחרת. רק באים האלה, השטן בא עם הדמוקרט השמאלנים, עם ביידן בדין הזה, שהבינו את המצב שאנחנו נסיים בו היום, לא ענינו. ואני אומר את זה, הרבה אומרים את זה, שאם טראמפ היה ממשיך להיות נשיא, לא היה מה שהיה בגלל שחמאס מפחד ממנו. בישראל לא כך מפחדים, אבל מדונלד טראמפ הם מפחדים קצת. טוב, עוד איך שלא יהיה, אנחנו עכשיו במצב של מלחמה, מצב קשה, והמעניין ביותר שאנחנו ממש עכשיו בשבוע שמתחיל חסד מלכות שזה ירושלים ויגמר בשבועות, שבועות זה הסוף של השבוע הזה, כן? לא יאומן שהטבלה הזאת ממש נותנת לנו ציור של המצב שלנו בימים האלה. טוב, מופיע פה משיח כמה פעמים, הצריך לשם לוקח שבע שבועות לספור, משיח ואה משיח, והעיקר שמירת המצוות זה הבסיס לגאולת ישראל, לקיום ישראל אפילו, כן? וראשית, בשביל התורה שהיה בראשית, כן? בלי תורה אין עולם. כן? אם לא בריתי, חוקו שמיים וארץ לא שמתי. אם לא שמירת השבת, הברית, והתורה שהיא ברית, וקדושה שזה ברית, אז חבל העולם, יש לו, יהיה לו סוף, כן? דברי כבר, אני מכיר לו, המלחמה שישית. כל זאת, טבלה מאוד מאוד מעניינת, מאוד משמעותית, ומלמדת אותנו, רבותיי, רוצים משיח, רוצים אליהו, יפה, תשמרו את המצוות, כולם, כן, לא רק מה שנוח להם, מה שנוח לו, הכל, והרבה הרבה בפרשה הזאת, דברים חשובים ביותר, בייחוד לשופטים שלנו, כן? כי מפעלים לך דבר למשפט בין דין לדם לדם ודין לדן, ולנגע לנגע, דברי ריבות בשעריך, כן? הסבר נפלא על הפסוק הזה, כדאי לדעת, הוא גם אקטואלי מאוד, מאוד מאוד אקטואלי, כי יפלא ממך דבר למשפט בין דם לדם בדין לדין, אז אומרים מדין לדין, כן? אז מה אתה הולך לבית המשפט? כן? דברי ריבות בשעריך. אבל מי שיודע קצת עברית, קצת דקדוק, המשפט הזה ממש לא נכון, כן? לא, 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 לא. הוא לא מובא, כלומר, אין פה ביטויים נכונים למצב הזה. איך כתוב? כי יפלא ממך דבר למשפט, בין דם לדם ודין לדין, ובין נגע לנגע, דברי ריבות בשעריך. אני צריך לכתוב להפך. וכי יהיה דברי שירות בשעריך, דברי ריבות בשעריך, אז תלך למשפט, כתוב אחר כך, כן, אבל מה זה? כי יפלא ממך דבר למשפט, אתה מתפלא למשפט, בין דם לדם, מה זה? כי יפלא ממך דבר למשפט. כי יהיו ריבות בשעריך על עיני של דם, דין, זהו. מה זה כי פעמים לך בצורה כזאת? לא יודע מי אומר את זה, מה שאני אומר לכם, אז זה מפחיד. הוא אומר ככה, כי פעמים לך דבר למשפט. תראה משהו מדהים בעולם, עושים משפטים. יש הבדל אם זה דם יהודי או דם גוי. איך הם שופטים? כן, אם יהודי עשה משהו, זאת אומרת, דין לדין, גם אם יהודים מגיע להם דין בגלל מה שעשו לו בסדר, עוד פעם, נגע לנגע, אם משהו לו בסדר אצל היהודי, הוא, אצל הגויים, לא, לא. מה הגורם לכך? דברי ריבות בשעריך, בגלל שרבים אתם ביניכם רבים, כן? בדיוק כמו שקורה היום, כן? וזה בדיוק אנטישמיות, כן? השם אתה יהודי בכל וכל. הסבר הוא דברי ריבות בשעריך.
מפחיד. זה שנאת חינם, שנאת החרדים, גם שיש הבדל בין חרדי, בין חרדי עושה משהו בסדר, או חילוני עושה, אפשר לראות את זה תמיד, חרדים, חרדים עלוקות, חרדים זה, כלומר, כל מה שהגרמנים האלה יודעים, אומרים על החרדים, כן. זה בין דם לדם, בדין לדין, בין חרדי לחילוני. חדת, הסבר מדהים, גם פה מופיע בטבלה, שמדברים על מצב של שבועות, שצריך להיות מאוחדים, שבועות קרה, המיוחד בקבלת התורה זה ויחן העם, פעם אחת בתורה בלשון יחיד, כל הייתה האחדות בין ישראל, ממש כמו גוף אחד, ויחן, גם יש שום שויחן משון חן, שכל יהודי מצא חן מעיני השני, וידע להריך את האחר, ידע, נכון, האחר שונה, והוא נחמד וטוב, הוא קיבל את הסגולות שלו, אוקיי, לא כל אחד יכול להיות ראש ממשלה, כל אחד קיבל את התכונות המתאימות לזה. וזה ואיכן מצא חן, זה היה אז, אבל לצערנו היום הוא, הכל הפוך. לא, יש פה פסוקים חשובים, עם קדוש אתה לשם אלוקיך, יש המון פסוקים שממש המון לימודים אקטואלית וחשובים גם הרבה, אפשר להגיד, לימים האלה. כן, לא לעשות טוב תויבה. טוב. בכל זאת, מי שמעתי, טבלה מאוד מעניינת, כדאי להתבונן בה, ולראות שרחוקה להיות מקרית, המיקום הנכון, הפגישות הנכונות, ירושלים לישראל, לישמעאל, ושבוע, שזה בעצם הסיכום של כל הדברים האלה. והגימטיה של הטבלה 603, זה בני ישראל, וצריכים ידוע שכתוב בספרים שבני ישראל קשורים לעשרת הספירות, לכן לפרשת ניסבים, אתם ניסבים כולכם, כן, זקניכם, שוטריכם, זהו, תראו שיש שם 10 קבוצות, על פי הסוג קשורות ליד הספירות. עשרת הספירות גם, אם תקחו את ראשי הטיבות של עשרת הספירות, כמעט ישראל, אמרתי עוד. כן, הכל משתלב ביחד, במקורות, וצריך לדעת, ולכן אנשים, לצערי אלה מסומסמים, לא יודעים תורה, לא יודעים זה, אז אני אומר, טוב, טבלה, משחק, גם במובידי, גם אפשר שם למצוא את זה. זה הסכנה הנוראה של חוסר ידע ביהדות. מי שיודע בדיוק הוא איך שכל התלבות מתאימה בדיוק למה שחזל אומרים בגמרא, למה שהתורה אומרת. טוב, ייתן השם שבאמת נבוא לשבועות כמו שצריך, כמו מוכנים, עם תשובה כמובן, לנסות כמה שאפשר שיהיה אחדות בישראל. ומה שיחד אותם זה רק התורה. כן, התורה היא מאחדת. השבת, כשאין שבת אין אחדות. יש מלחמות, מריבות, ואז יש לנו את האנטישמיות. תראי, זו האנטישמיות גודלת יותר ויותר. כי פלא ממך הדבר, אתה מתפלא, מה זה אנטישמיות כל כך חזקה? הנה, דברת בשעריך, אתה בסוכם, אתם בסוכם שונאים אחד את השני, אתם פוגעים אחד בשני, אז מה אתם מתפלאים שהגויים עושים אותו דבר, לומדים מכם. אם כן, טבלה חשובה, אקטואלית מאוד, אני חושב הרבה מוסר יש בה, לקראת חג השבועות.